אז אני רוצה שתראו עכשיו סרטון שצולם אתמול בערב בבית חב"ד קטמון, אוקיי? שם נמצא יהודי יקר, אחד האנשים שאני הכי אוהב במדינה הזאת, קוראים לו אור זיו, הוא הרב שלי, הוא רב גדול בישראל, שהוא איש של חסד, איש של מעשים מדהימים, אדם שאין פעולה שהוא מבצע ביום, שהיא לא התנדבות ולא להעיר ולתת אור לכל מי שהוא פוגש. הוא מעורב בעמותה למשל, שנקראת ארוחה עם חיוך, עמותה שמחלקת מדי יום מאות רבות של סנדוויצ'ים וכריכים עם חיוכו של סמל אליאל גדעוני, השם ייקום דמו, שנפל. והעמותה הזאת היא באמת מאכילה ילדים ותלמידים שהפרוטה אינה מצויה בכיסם. ואתמול הוא התגייס ביחד עם בית חב"ד קטמון. אני אבקש שתראו את הסרטון, ואז אני אקריא לכם מה הם הספיקו לעשות רק אתמול. שימו לב. דקה מזמנכם, מחילה להפרעה שוב פעם, עיקול קטן. קיבלנו פנייה עכשיו נוספת מחיילים בחברון. בסדר, בחברון, שכרגע הם בלי אוכל, אוקיי? הם בונים על מה שאנחנו עושים פה כרגע. מה שעכשיו מכינים פה הולך ישירות אליהם, וזה ההספקה שלהם עד מחר. קצת מספרים. היום אנחנו מוציאים במטבח הזה 5,000 פריחים, מחר אנחנו עולים ל-10,000, ובימים הקרובים אנחנו הולכים להגיע לעשרות אלפים ביום מצד הביקוש שקיים כרגע. אני לא יודע מה היה בהמשך, אבל המצב, ברוך השם, איך אומרים, צריך את העזרה שלנו. אז תודה רבה לכל מי שהגיע היום, אין לי ספק שגם מחר אני אראה אתכם. יש רשימות של מתנדבים שממתינים להיכנס פשוט, שתדעו את המצב, ובזכות הלב הענק שלכם, של עם ישראל שמתעורר עכשיו, אנחנו בעזרת השם ננצח. אמן. תודה רבה לכולם, וישר כוח עצום, תודה. אמן. רגע, לא נגמר, שימו לב. עכשיו, זה הרב אור זיו. באמת, זכיתי לקרוא לו הרב שלי. באמת, זכיתי. ועם ישראל בורח ביהודי הזה. ואני רוצה לקרוא לכם רק אתמול, הספק מאתמול. שימו לב מה עושה הרב ביחד עם כל האנשים והנשים הטובות והטובים המדהימים שנרתמו לעניין. ככה, כמובן מתנדבים ותורמים ומי לא. 200 חיילים באשקלון, אוכל לכולם. תרומת סביח עריכה. בית הרפואה תל השומר, משלוח ענק של סנדוויצ'ים. בסיס נחשונים, כיפות, ציציות, תהילים, סיגריות, חטיפים, שתייה. לאיכילוב, כמות ענקית של כריכים. 5 מטעינים של טלפון, מרעננה לחיילים בירושלים. משלוח אוכל נוסף לאיכילוב. מוצרי היגיינה ולבוש לחיילים בשלומי שהגיעו בצו 8. אוכל ל-400 חיילי מילואים בכוננות ביער בצפון. גרביים לעשרות חיילים וחיילות מילואים שהוקבצו בצו 8. פלוגת שריול במילואים, אוכל במקום מנות קרב ומוצרי היגיינה. איסוף של בחורה שנתקעה בראש פינה והמשפחה שלה מעוטף עזה. אוכל למשפחות חד-הוריות עם כמה ילדים מאשקלון. שישיות מים, קפה שחור, ציודי אטמים, כריכים לימ"חים, אוכל אני אומר לכם, זו רשימה שאם אני קורא אותה עכשיו, התוכנית ב-10 תיגמר אולי. אתם לא מאמינים איזה רשימה. אתם לא מאמינים איזה רשימה האנשים האלה הרימו, זה רק אור זיו והצבא שלו. ויש עוד הרבה אור זיו במדינה הזאת, והרבה צבאות, והרבה יהודים טובים ויקרים, ועם לב, שבאמת אין לב יהודי טוב מזה בעולם, של האנשים האלה. וכל הכבוד להם, וכל הכבוד להם, וכל הכבוד לרב, וכל הכבוד לתורמות, ולתורמים, ולמתנדבים, ולכל יהודי שפותח את הלב, ופותח את הנשמה, ופותח את הארנק, ועושה מה שהוא יכול. כדי לעזור לחיילים שלנו, כי זה, חברים, זה נצח ישראל, זה האירוע, הוא קורא לנו מול העיניים. דיברו, מפורקים, מפוצלים, נרד לשתי מדינות, נתפרק, שום דבר. עם אחד, מדינה אחת, דבק אחד, כולם עכשיו ביחד. וזה מרגש, וחברים, אם יש לכם סרטונים נוספים ודברים כאלה, אז תראו לנו, תשלחו לנו, בעזרת השם נראה את כולם. כל אדם כזה צריך לקבל גם את האור וגם את התודה וגם את הזכות להוסיף ולעזור. תודה, חבר'ה, אתם באמת צדיקים. ושוב, כבוד הרב, זכיתי בך ואשריך מכל הלב, באמת.